אתם מכירים את הסיפור מבעל הכוך ויור שכתב רבי נחמן? הוא כותב שם בסיפור שפעם אחת היה איזה אדם אחד, עיקר פשוט, שהיה מתפרנס מעמל יגיע כפיו, ואשתו הייתה כל הזמן אומרת לו שיביא יותר כסף הביתה. ובאותו זמן הגיע לכפר איזה מגידת עידות אחד, שהוא היה מגיד לכולם מה העבודות, מה מתאים לכל אחד, מה המזל שלו. ואשתו הייתה משגעת אותו שילך לעבוד בזה. הייתה אומרת לו, תלך, למה אתה לא הולך אליו? ומרוב סקרנות הוא יום אחד קם והלך אליו. והוא אמר לו, לאותו עיקר, התפקיד שלך בעולם זה גנבות. אז הוא חוזר הביתה, הוא פחד לומר לאשתו מה העיקר אמר, כי ידע שאם הוא יגיד לה, אז היא תשגע אותו לכל אורך הדרך. בקיצור, הוא התחיל לגנוב. הוא התחיל לגנוב. אבל הזכות שלו הייתה שהוא לא היה גונב יותר משלוש רובל ליום. כל המנעולים היו נפתחים בפניו, כל השערים, כל הדלתות. הוא היה גונב רק שלוש רובל ליום. מתפרסם בעיירה ובכפר שיש איזה גנב אחד שהוא מומחה, שהוא גונב רק שלוש רובל ליום בשביל כיכר הלחם אחד. הוא היה פורץ כל דבר, ויום אחד הגנבים של העירייה, של העיירה הזאת, התקבצו ביחד והחליטו שהם עורבים לו לתפוס אותו. הם ערבו לו ערב אחד, הם תפסו אותו שהוא גונב, והם דיברו איתו שהוא הורס להם את הפרנסה ושיהיה איתם ביחד בתוך הלהקה הזאת של הגנבים. אין. הוא הצטרף לחבורה של הגנבים. וערב אחד שהוא ישב איתם ודיברו, אז מישהו העלה שאלה, האם אפשר לגנוב את הבגדים של המלך? אז כולם אמרו שוודאי שאפשר, כי המלך לובש אותם. והוא אמר שוודאי שאפשר והוא יביא אותם. והוא יצא בערב, הוא נכנס לבית המלך, הוא גנב את בגדי המלך והביא אותם לחבורה. זה היה בלילה, אתה מסתיר לי, אני לא יכול לראות אותו. והוא היה שם בחבורה, זה טוב שאתה עומד, יותר נוח לי, במקום שאני אחר כך צריך להסתכל במצלמה, זה תוקע אותי אם אני מסתכל עליה. אתה מבין? ואחר כך, הוא חזר אל החבורה בלילה, והחבורה הזאת ראתה את הבגדים, אבל אמרו, טוב, עכשיו נמכור אותם, ומה נעשה? אז הוא אמר לו, אי אפשר, אתה מסמן לי יותר מדי. אז אמר לו, ומה נעשה עם הבגדים? הם אמרו, נתחלק בכסף. הוא אמר שמגיע חצי לו כי הוא גנב, ועם החצי השני שהתחלקו ביניהם. והם אמרו שצריך להתחלק כמו כל פעם מחדש, כרגיל, שכל אחד ייקח חלקו. אז הוא אמר שהוא ישאל את המלך. אז הוא הלך לשאול את המלך. הוא הלך אל המלך. הרי צריך להבין, בימים העניינים המלך היה מספר סיפורים בלילה. הוא היה הולך לישון, והיה מישהו מספר לסיפורים, כמו לילדים שלנו. ואותו המלך היה ישן, ומישהו סיפר לסיפורים. הוא נכנס דרך החלון הגנב הזה, הוא הזיז את מספר הסיפורים ככה בעדינות, וסיפר למלך סיפור. עכשיו, הוא הזיז את הרגל של המיטה של המלך. ככה כתוב בסיפורים של רבי נחמן. והמלך התעורר, ואז הוא סיפר לו את הסיפור על הגנב, שגנב את בגדי המלך, והגנבים שואלים מה לעשות עם הבגדים. המלך ענה לו מה שענה לו, זה לא משנה. הוא קם והלך לחבורה ואמר להם מה שהמלך אמר. אבל כשהמלך קם בבוקר, הוא ראה שנעלמו לו הבגדים. ואז הוא התעורר והבין שמי שדיבר איתו אתמול בלילה זה היה גנב בעצמו. והבין שהגנב גם הספיק לגנוב, וגם לחזור אל החבורה, וגם היה לו את האומץ לחזור ולדבר איתו. אז הוא הבין את הדרגה של החוכמה ושל ההצלחה של הגניבה של המלך, של אותו גנב. אז הגנב הזה נקרא למלך על ידי מודעות בשלטי החוץ שנתלו על ידי המלך. שהוא לא יפגע בו והוא לא יעשה לו כלום, הוא רק רוצה לראות את פניו. זאת הפעם הרביעית בסיפור שהגנב הזה נכשל, בגלל שהוא רוצה להתעניין, בגלל הסקרנות שלו, הוא רוצה לראות מה המלך יאמר לו. אז הוא הלך אל המלך.
המלך רק דיבר איתו באמת, הוא רצה לשחרר אותו, המלך הוא איש אמת. הבעיה הייתה שהשרים לא הסכימו. השרים אמרו שמי שפגע בכבודו של מלך ראוי שיתעלה. הוא באמת נשלח לכיכר העיר, לתלייה. כשהוא עמד לפני עמוד התלייה, הוא ראה בקהל את מגיד העתידות שלו. אתם זוכרים אותו מתחילת הסיפור? ראו את מגיד העתידות שלו, הולך עם שק מלא בנעליים קרועות. אז אומר לו, מה אתה עושה פה? מה באת לכאן? אז הוא אומר לו, מגיד העתידות, הוא מוציא את כל הנעליים מהשק, הוא מראה לו את כל הנעליים הקרועות, אומר לו, תראה כמה נעליים הייתי צריך לקרוע בדרכים כדי להפיל אותך בעבירה אחת קטנה של גניבה. אתם מבינים מי זה המגיד עתידות? זה יצר הרע. כתוב שהיצר הרע מניח כל העולם ועוסק בישראל, ועוזב כל ישראל, ומתעסק רק בתלמידי החכמים שבישראל להכשיל אותם. צריך להבין את זה, זה דרגה מאוד גבוהה, צריך לדעת איך להתחמק ממנו.